אז שוב שלום וכבר ערב טוב לכולם, גם לצופים בזום, גם לאמיצים שנמצאים כאן. שמי פנינה שוקר, אני חוקרת במכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. דוקטור. אם מתעקשים. ובעוד שהחלק הראשון של ערב העיון עסק ביכולות, באידיאולוגיה ובמדיניות האיראניות, החלק השני יעסק ביחסיהן של ארצות הברית, ישראל והמפרציות עם איראן, ושם כך נסתייע בשלושה דוברים מכובדים: פרופסור יהושע קאוסנר, פרופסור איתן גלבוע ופרופסור אפרים מנבר. ראשון יעלה ויבוא פרופסור יהושע קאוסנר, שהוא פרש ב-2017 לאחר 30 שנות שירות למדינה כחוקר ודיפלומט. היום הוא מנהל את ה The Center for Emerging Energy Politics in the Middle East at the Foreign Policy Research Institute. כמו כן הוא מלמד לתארים מתקדמים באוניברסיטת ניו יורק, מתמחה בדינמיקות אסטרטגיות במזרח התיכון, וחוקר גם את מדינות המפרץ וירדן. The floor is yours. לפני שאנחנו נדבר על מפרץ ואיראן, קודם כל אנחנו צריכים להבין שבנושא זה, כמו בהרבה נושאים אחרים, המפרציות הן לא מקשה אחת. איראן, לא יודע אם ציינו את זה עד עכשיו או לא, איראן יש גבולות עם 13 מדינות, שישה מהם הם מפרץ, יש להם גבולות ימיים עם כל אחת משש מדינות המפרץ, שש מדינות המפרץ, וכל אחת מהן יש מערכת יחסים מורכבת עם איראן, מורכבת בדרך, באופן שונה. אז הן נעות במנעד בין ממלכה שרואה באיראן האיום משמעותי ביותר עליה, שזה בחריין, לבין מדינות אחיות עם שכנה גדולה יחסית בשקט ובשיתוף פעולה, נגיד קטאר ואומן, שלא רואות באיראן אויב. וגם שתי המדינות שלפני עשור היו נתפסות כנושאות הדגל של המחנה האנטי-איראני במרחב, שזה האמירויות וערב הסעודית, נמצאות בשנתיים האחרונות דווקא במהלך מואץ של צמצום מתחים ובניית אפשרויות לשיתוף פעולה איתה. אז מה שאני אעשה, אני אסקור קצת את העמדות של מדינות מדינות המפרץ המרכזיות, את כולם, אבל בעיקר את מדינות המפרץ המרכזיות, ומה מניע אותם במדיניות שלהם כלפי איראן. אני אגיד מילה או שניים על איראן, אתם שמעתם על איראן היום, אתם לא מדברת. איראן מבחינתה, יש להם גם מצידה מערכות יחסים מורכבות עם כל אחת מהמדינות האלה, ועם כל אחת מהמדינות האלה קצת שונה. סוג של תמונת ראי מאיך שהם רואים את איראן, גם מאיראן רואה אותם. מה שאיראן כן רוצה באופן כללי, ב-13 הגבולות שיש לה, זה היא רוצה שיהיה לה שקט בגבולות. ורוב מהגבולות האיראניות הן שקטות, יש אחת וחצי שמבחינתה הן לא שקטות, זה אזרבייג'אן ובמידה מסוימת עם פקיסטן. ובשאר הגבולות, כשאתה מסתכל מתוך איראן ואתה מסתכל החוצה, אני לא יודע, אני לא רוצה לדרוך על הרגליים של אף אחד שקדם לי, אבל כשאתה איראן ואתה מסתכל על העולם מתוך איראן, על העולם החיצוני, אתה יכול, לפחות עד לפני חודש-חודשיים, יכולת בהחלט לסכם את מעמדך האזורי והבינלאומי כטוב מאוד. וחלק מזה זה בגלל ההשקעות שהם עושים במדינות המפרץ, וחלק מזה נובע משינויים שהיו בשנים האחרונות בעמדות מדינות המפרץ כלפיהם. אז כאמור, בחריין היא האנטי-איראנית ביותר מבין מדינות המפרץ. והדבר נובע מהיסטוריה ארוכה של חתרנות איראנית באי, שמתחבר לדאגה רבה מאוד שהשלטון המיעוט הסוני רואה את הרוב השיעי. אז מי שמכיר את ההיסטוריה של, לא, מי שלא מכיר את ההיסטוריה של בחריין, נגיד זה מאוד קלות, בחריין יש שם, היו שם, יש שם, לעומת כל מדינות מפרץ, תרבות עתיקה מאוד, התיישבות של אלפי שנים, התפתחה, כשהאסלאם התפתח שם, התפתח שם האסלאם השיעי, עם השפעה איראנית רבה. במאה ה-18 באו משפחת אל-חליפה, מהאזור שהיום הוא, אנחנו נקרא לזה, האזור המזרחי של סעודיה, כבשו את בחריין, העבידו
כעבדים את השיעים ושולטים עד עצם היום הזה. אז הם לא בדיוק מתייחסים אליהם ככה היום פורמלית, אבל הדגם הזה שיש פה כת שלטת סונית שבאה משפחה שלטת סונית שבאה מבחוץ, שלמעשה שולטת על עם שהוא או על אוכלוסייה מקומית שהיא רובה שיעית, זה המוטיב המרכזי של הפוליטיקה, של להבין את הדינמיקות הפוליטיות בתוך בחריין. אז המתח באי והביקורת המופנית כלפי משפחת המלוכה, נגיד ב-2011, הייתה שם אחת מההתפרצויות הגדולות של האביב הערבי, שדוכא באכזריות רבה ובהצלחה רבה, היא לא מונעת רק משיקולים הדתיים, כן? אבל גם השיקולים האלה הם חשובים. והמשטר מזה שנים, אחד מהדרכים שהוא מתמודד עם הבעיות הפנימיות שיש לו, במיוחד מאז המהפכה האיראנית, זה שהיא מגדירה כל התארגנות מקומית נגדה, או תנועת מחאה, או אופוזיציה, כחתרנית איראנית. עכשיו, יש הרבה מאוד חתרנות איראנית, לא הכל נובע מחתרנות איראנית. הנרטיב שהתקבע, שמה שהיה ב-2011, נגיד, שהתקוממות שהייתה ב-2011, הייתה התקוממות שהייתה מונחית על ידי איראן וניסיון להפיל את המשטר, אחת מהבעיות זה שחלק גדול מאנשים שהיו ברחוב הם היו סונים. אבל האיראנים לא טומנים את ידם בצלחת, האיראנים טוענים שנים רבות, בשנים האחרונות, חוזרים על זה לפחות פעם בשנה, שבכלל בחריין היא לא בחריין, בחריין היא המחוז ה-14 של איראן. כפי שאמרתי, ההשפעה האיראנית הייתה גדולה שם, כבשו באיזשהו שלב על חליפה, אבל כל הזמן השלטונות השונים באיראן היו טענות ואמרו שבחריין שייכת למעשה להם. ב-1970 השאה הגיע להסכמה עם האו"ם והוא הכיר בעצמאותה של בחריין. אגב, היה לו קל להזכיר בעצמאות של בחריין, כי בפועל לא שלטו שם בחריין במשך עשרות או מאות שנים, אבל הרפובליקה האסלאמית מדי פעם מעלה שוב פעם ואומרת, השאה הסכים לזה, אנחנו לא הסכמנו. ולמעשה מדובר במחוז ה-14 של איראן, אגב, קצת כמו הטענות שהיו לסדאם חוסיין לגבי כווייד. אז איראן וההתקוממות השיעית הם האיום הייחוס העיקרי של בחריין, הדבר משפיע מאוד על נכונותה לארח בסיס ימי אמריקאי, להגיע להסכם שלום עם ישראל. הם המדינה מתוך המדינות שהגיעו מההסכם שלום, שהמרכיב הביטחוני בשבילם היה חשוב ביותר. המדינות האחרות היו מרכיבים אחרים שהיו פחות חשובות, שהיו יותר חשובות, וגם לקיים עם ישראל שיתוף פעולה ביטחוני וצבאי עוד קודם להסכם. היה שיתוף פעולה ביטחוני וצבאי, בעיקר ביטחוני, משמעותי בין בחריין לבין ישראל עוד לפני הסכם אברהם, וזה נבע מהדאגה שלהם מאיראן, וזה גם מונע אותם עד היום להשתתף בפרופיל גבוה פעילות האזורית משותפת של ארצות הברית. למשל, הם המדינה המפרצית היחידה שהסכימה להצטרף להתאגדות האמריקאית נגד החות'ים. אגב, אם אתם חושבים על המפה, הם גם רחוקים ביותר מהזירה איפה שהבעיות מתרחשות, אבל הם היו מוכנים וזה היה מאוד חשוב לאמריקאים, בין השאר אגב כי הצי האמריקאי העיקרי יושב שם. עכשיו, יש היחסים של איראן עם האמירויות יותר מורכבות, ובזה יש גם הבדלים בין האמירויות השונות. האמירויות הן פדרציה, הן פדרציה בשליטה. אבו דאבי היא הראשונה בין שווים, אבל אבו דאבי היא המרכזית. אבל שתיים מהאמירויות השונות, השנייה והשלישית החשובות, דובאי ושארג'ה, הן קרובות מאוד מאוד לאיראן. בדובאי יש 500,000 איראנים, ומלבד החצי מיליון איראנים שיש בדובאי, יש גם עוד כחצי מיליון דובאים שהם במקור מאיראן. אחד מהדברים שמאוד מעניינים, הרבה אנשים, לכל אחד מתעניין בדברים אחרים כשהוא מגיע לדובאי. כן, אז כשאני מגיע לדובאי, החלקים שאני רואה זה כנראה לא המלונות השישה כוכבים, מעניין אותי כמה פרסית אני שומע ורואה, כמה בנקים איראנים יש, כמה חברות איראניות,
סחר איראני, יש שם את כל הספינות עץ, הדאווים שנוסעים במרחב, רובם מגיעים לאיראן. סוחרים איראנים התיישבו בחוף של דובאי ושארג'ה לפני מאות שנים, הצאצאים שלהם שם, אז אנחנו דוברי פרסית יש כמיליון. גם הסחר בין המדינות היא מאוד גבוהה. האמירויות הן שותפת הסחר מספר 2 של איראן אחרי סין. ובתקופת הסנקציות דובאי הייתה למעשה חלון העסקאות של איראן מבחינת הסחר החוקי, מבחינת הפרעות כספיות, מבחינת תנועות אנשים, ודובאי עד היום היא מקום שאיראנים מרגישים מאוד מאוד נוח לעבוד בו, והיא גם, שכפי שאמרתי, יש חברות, יש בנקים, האיראנים פועלים שם, בין השאר כי באמירויות באופן כללי, במדינת אמירויות באופן כללי, מדינת אמירויות היא לא מדינה שאוהבת את הנושא של סנקציות בינלאומיות, והיא לא עוקפת סנקציות לא על איראן ולא על סין ולא על רוסיה. על רוסיה היום זה הופך להיות משהו מאוד מרכזי, היא נדרשת ללחצים אמריקאים כשאמריקאים מכריחים אותה. אמריקאים לא מזמן הכריחו אותה, שמו אותה על איזושהי רשימה, הם עושים את המינימום שאמריקאים דורשים, אבל בהחלט היא מדינה, אגב, שגם מצהירה שהיא לא מאמינה בסנקציות, היא לא חושבת שצריכים לשים סנקציות. עכשיו, היחסים המדיניים השתפרו מאוד מאז 2019, ב-2019 היה סדרה של אירועים שהאיראנים תקפו ספינות במפרץ, שהאמריקאים אימו להגיב ולא הגיבו, ואז הם הפילו מל"ט אמריקאי והאמריקאים אימו להגיב ולא הגיבו, ומיד אחר כך המע"מים האמירתים התחילו לחדש קשרים ביטחוניים וקשרים של ביטחון ימי וקשרים עם איראן, ומאז הדברים רק מתקדמים. אחרי שהם הבינו שאמריקאים למעשה אין בהם התנגדות להגן עליהם, הם הלכו לכיוון של די-אסקלציה, כי הם באמת לא רצו להיכנס, על אף שהם האמירויות, גם סעודיה, מדינות שקנו המון נשק ויש להם צורות לכאורה מאוד מאוד חזקות מתקדמות, הם יודעות שאין להם יכולת להתמודד. זה היה תחת ביידן או תחת 2019, טראמפ. זה היה תחת טראמפ, כן. זה היה תחת טראמפ. האכזבה הגדולה שהייתה למדינות המפרץ מהיכולת האמריקאית או המחויבות האמריקאית להגן עליה הייתה בתקופת טראמפ. היא נמשכה תחת תקופת ביידן, אבל התחילה כבר תחת טראמפ. עכשיו, כמובן השיפור הזה ביחסים המדיניים והניסיון הזה לדייטנט, להורדת המתח בין המדינות, הגיע לסיין חידוש יחסים באפריל 2023. היחסים נקטעו ב-2016, כשהאיראנים שבטהרן השתלטו מפגינים על השגרירות הסעודית, וכתוצאה מזה גם סעודיה, גם האמירויות וגם כווית ניתקו את היחסים. באפריל 23 חידשו את היחסים עם איראן. גם התייחסות של המע"מים היו מאוד מעורבים בהתחלה במלחמה בתימן. החל ב-2019 הם התחילו להתנתק, וגם ההתנתקות שלהם מהמלחמה עם החות'ים, הם עדיין מאוד מאוד מעורבים בתימן, אבל לא מול החות'ים, זה הוריד מוקד חיכוך אחר בין האמירתים לבין איראן. ואתה רואה את זה היום, רואים את זה היום למעשה בזהירות הרבה מאוד שגם האמירויות וגם סעודיה נוטות מתמיכה בעמדה אמריקאית כלפי הפעולה עם החות'ים. זאת אומרת, שניהם מאוד מאוימים, הסחר שלהם מאוד מאוים ממה שהחות'ים עושים בים האדום. די ברור שיש להם אינטרס שהחות'ים יפסיקו את הפעילות שלהם, אבל הם לא מעוניינים להיכנס באופן רשמי למיטה אחת עם האמריקאים, כי הם חושבים שהדבר הזה יפגע. והדבר השני שהם מנסים לעשות, שזה אסטרטגיה חדשה של ההנהגה שלהם, של המולטי אליימנט, שהיא בנויה על חיבוריות עולמית ואזורית, על שליטה במה שאני אקרא השטחים השולטים של הכלכלה הגלובלית. הרי היום גם סעודיה וגם מע"מ הם משתי המדינות העשירות בעולם והמשפיעות בעולם,
כי הם מספר אחת ומספר שלוש ביצירת הנפט בעולם. הם יודעים שעוד כמה שנים הם לא יהיו שם, אבל שתי המדינות האלו כבר התחילו למעשה גם לעשות את הגיוון בכלכלה שלהם, וגם את הכסף שהם מרוויחים מהנפט והגז כבר התחילו לפני כמה שנים דרך הקרנות העושר שלהם להשתמש בהם כדי ליצור מעמד כלכלי עולמי שהוא ישים אותם כמדינות הראשיות בעולם גם אחרי שהטיפה האחרונה של הנפט כבר לא נמצא. אז הם, הכלכלה שלהם עכשיו, כפי שאמרתי, קשור הרבה לחיבוריות עולמית, לכלכלה, להייטק ועל צמצום מתחים עם כל השכנות. היא גם מעריכה, מדינת האמירויות גם מעריכה, כי איראן תוכל לשלב בחזון הזה, ויותר חשוב, שאם היא לא משתלבת בחזון שלה, היא יכולה לפגוע בחזון הזה. אז אם הם רואים את עצמם כסוג של אימפריה של המאה ה-16, זאת אומרת שהם אימפריה כלכלית שהם שולטים בכל העולם בגלל שהם מרכז מסחרי, כלכלי, תעבורתי, תחבורתי, מדעי של העולם, והם רואים את העולם מחובר בקווים שלמעשה עוברים דרך דובאי ואבו דאבי, הם מבינים שבלי להביא את האיראנים בתוך זה, האיראנים יכולים להרוס להם את המהלכים האלו. ולא נראה, לא נראה לפי שעה שהם רואים ביחסים מהמשתפרים מאיראן דבר שאמור להשפיע על היחסים בישראל. אנחנו נדבר על זה אולי אחר כך. עכשיו לגבי סעודיה, שהסעודיה מבחינת איראן היחסים שעכשיו משתקמים התחילו במקום הרבה יותר נמוך. סעודיה ואיראן הם מתחרים אסטרטגיים ואידיאולוגיים מאז לפני המהפכה, בטוח מאז המהפכה. אבל אותם המהלכים שעוברת עכשיו האמירויות עוברת גם סעודיה. סעודיה בשלב אחד אחורה. סעודיה עכשיו הולכים לעניין של החזון 2030 ולדבר על תוכנית אב ל-2080, והם גם רוצים לבנות את עצמם באותו המודל שהאמירתים רוצים לבנות את עצמם, אגב, כמתחרים של האמירתים, כי הרי הם שתי מדינות שכנות והם מחפשים את אותו דבר, אז בסוף הרי הם מתחרים. האמירתים הרבה יותר אג'ילים והרבה יותר חכמים, הסעודים הרבה יותר גדולים, אבל גם הם למעשה החליטו שהם צריכים להוריד מתחים עם האיראנים. במרץ 2023, אז אמרנו הרי האמירתים עשו את זה באפריל, הם עשו את זה במרץ, חידשו את היחסים והקימו את השגרירויות. והנימוקים שלהם מאוד דומים לאלו של המע"מ, כמובן היה להם מרחק רעיוני יותר גדול לעשות. גם כאן יש רצון לקצר חזיתות, גם כאן יש רצון לצמצם מתחים, גם כאן יש חזון גיאו-כלכלי ששלם שהדבר משרת. גם הם לא רואים כנראה סתירה בין השיפור יחסים עם איראן לבין המשך ההתקרבות עם ישראל. עכשיו, המניע המשמעותי אולי, מניע משמעותי מאוד ואולי המשמעותי, הוא אמריקאי. אני כבר הזכרתי את זה, כן? שהחל מ-2019 הם הבינו את זה לפני, אבל ב-2019 זה מה שטפח להם על הפנים. אגב, ב-2019 גם היו התקפות של החות'ים על אבביק, שזה המתקן הגדול של ארמקו, שגרם להפסקת ייצור וייצוא של נפט בסעודיה ליום אחד, וחיכו לאמריקאים לעשות משהו, והאמריקאים לא עשו. ואמריקאים, אגב, גם תחת טראמפ, ואמריקאים לא עשו, וכתוצאה מזה הם התחילו להבין גם שבלי המשענת האמריקאית הזאת צריכים לבנות איזושהי ארכיטקטורה חדשה באזור. הארכיטקטורה הזו, שתי המדינות מדברים עליו כמולטי אליימנט, שיש אנשי אמריקאים, אנשי אמריקאים עדיין מאוד חשובים להם והמשיכו להיות חשובים להם, אבל יש להם גם קשורים לסינים ויש להם גם קשורים לרוסים, והאיראנים מבחינתם הם שחקן פחות משמעותי, אבל מצד שלישי הם מורידים את המתחים מכולם. בזמן שהם הורידו את המתחים עם האיראנים, הם הורידו את המתחים גם עם הטורקים, הם הורידו את המתחים גם עם קטאר. קטאר היה להם הרי מ-2017 עד 2020 היה להם אמברגו על קטאר, והם ב-2020, בתחילת 2021, הם ביטלו את האמברגו על קטאר, כי הם מבינים
שלמעשה הם רוצים ללכת לכיוון אחר למשך השנים של האביב הערבי ושל המהומות בעולם הערבי. סעודיה והאמירויות נקטו במהלך אחר, הם חשבו לבנות עצמם כמעצמות צבאיות שיעצבו בכוח סדר אזורי חדש. הם עכשיו חוזרים לרעיון יותר קדום שלהם ומשהו שכנראה יותר מתאים להם, שזה שישתמשו בכסף כדי לעשות את זה, ושכדי לעשות את זה הם צריכים להיות במערכת יחסים שהם יכולים לסחור ולעבוד עם כולם. הדברים האחרים אולי אני אתייחס אחר, אני רק אגיד מילה אחת על אומן ומילה אחת על קטאר. אז אומן תמיד יש לה יחסים טובים עם איראן, גם יהיו לה יחסים עם איראן, כי אומן שואפת ליחסים טובים עם כולם, כי היא רואה את המעמד שלה גם בגלל האסלאם המיוחד, הזרם המיוחד של אסלאם שבאומן, שהם רואים עצמם חובה דתית לקיים תיווך בין מדינות נוצרות, וסך הכל אומן היא מדינה שמתווכת הרבה בין ארצות הברית לבין איראן לבין ארצות הברית לבין הטליבאן, וגם קטאר, קטאר באותו מקום. קטאר אגב ביחסים טובים עם איראן בגלל שתי סיבות הרבה יותר משמעותיות והרבה יותר פרוזאיות. הדבר הראשון, הם מחלקים עם איראן את שדה הגז הגדול ביותר בעולם. זאת אומרת, הרי הם היצרן מספר 2 ומספר 3, הם מספר 3 ומספר 4 של גז בעולם, והם שניהם לוקחים את הגז הזה מאותו המקום, וכתוצאה מזה הם צריכים להסתדר אחד עם השני. דבר שני, ומה שרק חיזק את זה, בין 2017 ל-2020, כשהם היו תחת אמברגו, ולא היה להם אף אחד שעמד לצידם, איראן עמדה לצידם, ולמעשה כל הסחר שלפני זה עבר דרך המדינות השכנות, דרך האמירויות, דרך סעודיה, דרך בחריין, עברו לעבור דרך איראן. כל הטיסות, אי אפשר היה לטוס הרי מקטאר לבחריין או מע"מ, שהם נמצאים 20 דקות ממנה, כל טיסה הייתה צריכה לצאת דרך איראן. וצדה מזה, למשך השנים הם בנו מערכת יחסים מאוד מאוד חזקה עם איראן. אגב, באותו התקופה שהם היו תחת סנקציות, הכלכלה הקטארית צמחה יותר מהכלכלה של המדינות שהטילו עליהם את הסנקציות. אבל זה אחת מהסיבות למה כנראה שהם ניסוגו בסוף. אז אם נסכם את זה במשפט, מערכות יחסים מלבד בחריין, מערכות היחסים של איראן עם מדינות המפרץ הן סבירות ומשתפרות עם הזמן, וזה כפונקציה לא רק של הבחירות האסטרטגיות של המדינות, אלא מההבנה שלהם את הדינמיקות הבינלאומיות היותר רחבות, וכתוצאה מזה אני לא רואה שבשנים הקרובות יהיה שינוי משמעותי בכיוונים האלה. תודה רבה.